שמתם לב פעם להבדלים העצומים בין עלויות הקורבנות השונים? פרשת ויקרא עוסקת בהרבה סוגי קורבנות, עולה, מנחה, שלמים, חטאת ועוד. יש הבדלים רבים בין הקורבנות השונים, אבל שימו לב להבדלים הגדולים בעלות הקורבנות. עולת בהמה דורשת מהאדם להביא בהמה שלמה, הוצאה כספית גדולה. עולת העוף, האדם מביא עוף. עלות שווה כמעט לכל כיס. אבל הכי זול, קורבן המנחה. בסך הכל סולת, שמן ומלח. כמעט כלום. מעניין שלמרות הפער הגדול בין הקורבנות האלה מבחינת הערך הכספי שלהם, על כל אחד מהם כתוב את אותן 3 מילים. אישה, ריח, ניחוח. מכאן למדו חכמינו במשנה מסכת מנחות ללמד שאחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון אדם את דעתו לשמיים. כלומר, מה שחשוב לפני השם הוא מה אותו אדם עצמו השקיע. העשיר שהביא בהמה בתור עולה השקיע המון כסף, ולכן זה ריח ניחוח לפני השם. אבל לא פחות מזה, העני שהביא מנחה, כי זה מה שהוא היה יכול להרשות לעצמו. גם זה נחשב בדיוק אותו ריח ניחוח לפני השם. השם רואה את הלב ואת ההשתדלות, לפי נסיבות החיים של אותו אדם. אבל זה לא נעצר כאן, זה נכון גם לגבי תחומים נוספים. מקור נוסף במסכת ברכות מדבר על אותו עיקרון, ומצטט דברים שהיו רגילים חכמי יבנה לומר. שימו לב, מרגלה בפומיהו דרבנן דיבנה. חכמי יבנה היו רגילים לומר, אני בריאה וחברי בריאה. כלומר, אני חכם ביבנה שלומד תורה, בריאה, וחברי שעוסק בכל יום בעבודה אחרת, גם הוא בריאה. אני מלאכתי בעיר, והוא מלאכתו בשדה. אני משכים למלאכתי, והוא משכים למלאכתו. כשם שהוא אינו מתגדר במלאכתי, כך אני איני מתגדר במלאכתו. כל אחד עושה את המלאכה שלו. אני בלימוד תורה, והוא בשדה. ושמה תאמר אני מרבה, והוא ממעיט. שמה תגיד שאני לומד הרבה תורה, והוא מעט, ולכן אני טוב ממנו. שנינו אחד המרבה, ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון את ליבו לשמיים. המדרש אומר ככה, לא כולם לומדים כל היום תורה. אנחנו יודעים כמה חשוב ללמוד תורה וכמה חכמינו וכולנו בעצם מוקירים את לימוד ולומדי התורה, בזה אין שום ספק. עם זאת, יש כאלה שלא יכולים לשבת וללמוד כל היום בגלל הצורך לפרנס את ביתם. יש כאלה שנטיית הלב שלהם היא שונה, ולאחרים יש פחות יכולת אינטלקטואלית לשבת וללמוד כל היום. כל אלה יעסקו בפרנסה ובדרך ארץ רוב היום, ובחלק קטן יעסקו בתורה. האם הם פחות שווים? המדרש אומר שמכיוון ששניהם עושים את המקסימום שהם יכולים ומכוונים את ליבם לשמיים בעיסוקם היומיומי, זה בהחלט שווה בעיני השם. כמובן, זה לא בא לעודד עצלנות או לתת ליצר הרע לשכנע אותך שאתה סבבה, כי למדת קצת וממילא כולם שווים בעיני השם. לא, הכל יחסי למי שאתה, ליכולת שלך ולהשקעה שלך, ואת זה רק השם יכול לשפוט. המדרש הזה בעומק שלו מטיל הרבה אחריות גם על תלמידי החכמים שלא יוותרו לעצמם ולא ירגישו יותר חשובים מאחרים, וגם על אנשי השדה שיעשו את מעשיהם בכוונה ולשם שמיים, ובזמן שנותר להם ישקיעו בלימוד תורה. ולכן המסקנה מכל אלה היא שיש להסתכל על הנסיבות. אם אדם עשיר או עני, לפי זה יידרש לקורבן מסוג מסוים, עם עבודתו ושליחותו בשדה, ולומד את המעט שיכול, או הוא חכם שצריך ללמוד הרבה תורה. ומכאן לחיים שלנו. לפעמים אנחנו מתלבטים אם לעשות בחיים X או Y, איזה מקצוע לבחור, או אפילו מה לעשות היום בערב. התשובה היא, מה שאתה עושה, תעשה את המקסימום שלך. תכוון את לבך לשמיים. כלומר, העיקר שבכל משלח יד שלנו, או בכל אירוע שנבחר להשתתף בו, החשיבה שלנו תהיה קודש. נכוון את דעתנו לקדש שם שמיים ולהיות שליחים טובים. שבת שלום.